סופ דמפלינגס. הגרסה הביתית, הטבעונית, המושלמת. מתחילים עם ציר מרק. אני שמתי ציר של רמן. צפתי כפית של אגר אגר, ואז שמתי את זה לקירור. בינתיים לקחתי שקית של קריאיטיב בי, הכנתי לפי ההוראות. אגב, אפשר גם צ'יקן פרי, גם בי פרי. מה שאתם אוהבים. חוץ מכוס וחצי מים ורבע כוס שמן, שזו הפרשנות שלי לפי ההוראות, הוספתי גם קצת סויה, קצת ג'ינג'ר, קצת שום, וקצת בצל ירוק. ערבבתי קצת, ובינתיים הג'לי שעשוי מאגר אגר ורמן התקשה, והפך למין גוש כזה, אותו חתכתי לקוביות קטנות קטנות, והוספתי את הקוביות האלה לתוך תערובת הקריאיטיב פי שהכנתי כבר קודם, שמתי על זה ניילון נצמד, והשארתי את זה במקרר למנוחה. עכשיו הלכתי להכין את הבצק של הדמפלינגס. לתוך קערה ניפיתי כוס קמח, הוספתי רבע כפית מלח ורבע כוס מים, והרבבתי היטב. הבצק צריך להיות בצק קשה, אבל אחיד ונוח לעבודה. את הבצק הזה אני מרדדת לעלה דק עד כמה שאני יכולה. ככל שהוא יהיה יותר דק, זה יהיה יותר טוב. אני לוקחת רינג בקוטר של 10 סנטימטר ויוצרת עיגולים בבצק. אני לוקחת כל עיגול, מורחת מים על ההיקף שלו, ובמרכזו אני שמה כפית אחת של קריאיטיב פי. ואז אני מקפלת את הדמפלינגס. כל אחד יקפל כמו שהוא אוהב ורוצה. אני בחרתי בקיפול הקלאסי. כמובן שמיתרת הבצק מכינים עוד עיגולים וגם אותם הופכים לדמפלינגס. אני מרפדת כלי עידוי במבוק בנייר אפייה מחורר מעט ומסדרת עליו את הדמפלינגס. אני סוגרת את כלי העידוי, שם אותו על סיר מים רותחים ומשאירה אותו ככה לרבע שעה. בינתיים נכין את הרוטב, קצת רוטב צ'ילי, קצת סויה, קצת ג'ינג'ר, קצת שום, לבשל את הכל יחד. זהו, הרוטב שלכם מוכן. בינתיים גם הסופ דמפלינגס מוכנים. מוציאים אותם בזהירות בלי לקרוע אותם ומוזגים מעליהם את הרוטב שהכנו, קצת עירית קצוצה מעל, וזהו, זה מוכן בתיאבון.